אהלן חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד uh, סרטון כאן בערוץ, במידה ואתם חדשים, אני אדם, ואם שוק ההון מעניין אתכם, תשקלו להירשם במידה והתכנים מועילים לכם, מבדרים אתכם, מחדשים לכם, תירשמו פה ב... בה... סובסקרייב, euh, תדליקו את הפעמון וככה תקבלו התראה לכל סרטון שאני מעלה. היום אנחנו עם תמונת מצב לאור המשבר הלא קל, euh, כמו שאתם ראיתם אתמול, פתחתם את חשבון המסחר, אני מניח שעבורכם זה היה יום מאוד מאוד לא פשוט, לפחות עבור רובכם. אחד הימים הקשוחים ביותר שראינו מבחינת נפילה. בתוך יום אחד, אני חושב מזה לפחות שנתיים. ב-2022 היו הרבה ימים כאלה, אז מי שיש לו פה קצת ניסיון, זה אולי עושה לו פלשבק לימים האלה, ואם הוא הצליח לצלוח את המשבר ההוא, יכול להיות שהוא מרגיש יותר טוב. עם איך שאני רואה את הדברים עכשיו, היום אנחנו דווקא אמורים להיות בפתיחת מסחר הרבה יותר ירוקה. יש לנו גם עוד איזושהי מניה מעניינת שתלווה אותנו להמשך הסרטון, ואני גם מביע את דעתי לגבי מה צריך לעשות. לפי מה שאני רואה כרגע, אבל חיפשתי עבורכם עוד קצת סטטיסטיקה שהיא נכונה לימים האלה, בואו נקרא את זה באנגלית, ניתן תרגום קל ונמשיך עם ההודעות הבאות שלנו, אז זה הולך ככה, avoiding the markets downs may mean missing out on the ups as well, כלומר אם אנחנו רוצים להימנע מהתיקונים האלימים האלה, מהקריסות בשוק, אנחנו גם עלולים לפספס את העליות שמגיעות לאחר מכן, מה שאני חושב שיקרה היום. 78% of the stock best days during a bear market during the first two months of a כלומר, הימי מסחר הטובים ביותר בשוק, הם בדרך כלל מגיעים בימים כאלה, כלומר, בתוך השוק הדובי. בעיקר אחרי יום מאוד מאוד אלים, כלומר, זה גם מה שציפיתי שיקרה היום, שיהיה איזשהו זינוק חד כלפי מעלה, או בשבועיים, סליחה, בחודשיים הראשונים של שוק שורי, אחרי שהיה משבר ומתחילים לצאת, כמו מה שראינו ב-2008 למשל, או בקורונה. אז יש פה סטטיסטיקה מאוד מעניינת, שחיפשתי אותה הרבה זמן, אז זה הולך ככה, If you miss the market's 10 best days over the past 30 years, כלומר למשקיעים ארוכי טווח שמפספסים רק עשרה ימים, אבל את העשרה ימים הטובים ביותר, כי הם כל הזמן מתזמנים, הם כל הזמן יוצאים, אבל אז קשה מאוד לתפוס את השוק בחזרה כשהוא עולה. אז your returns would have been cut in half, כלומר הצוות שלכם נחתכות בחצי. ואם אתם מפספסים את השלושים ימים הטובים ביותר... כי שוב, אתם כל הזמן משחקים את משחק התזמונים, אתם בעצם מקטינים את התשואות שלכם בעד 83% לפי המחקרים ולפי הסטטיסטיקות. יש לנו הרבה נושאים לדבר עליהם היום, עם מניה שקצת החזירה את מצב הרוח אה, לשווקים אתמול אחרי הדיווח שלה, אני מזכיר לכם, אנחנו בתוך עונת דוחות, אז נסתכל קצת על המספרים שלה, אה, אנחנו עם פרסומת קטנה וחוזרים לדבר. מהמשכורת לבד אנחנו רק מתגלגלים, ואת זה כבר הבנתם, לכן החלטתם להתחיל להשקיע. אבל במקום לעשות את כל הטעויות האפשריות וללמוד לבד ובאיטיות ולשרוף שנים בלי התקדמות, תנו לי לעזור לכם. תחשבו כמה כיף זה יכול היה להיות אם בנוסף להשקעות הפסיביות שלכם במדדים רחבים, הייתם יודעים לנתח חברה, לדעת באיזה טווח מחירים היא שווה קנייה, וממה כדאי להיזהר. השקעות ערך היא שיטה, תבנית עבודה מסוימת, שמשתמשים בה קרנות הגידור המוצלחות בעולם. בגדול, שיטת הלימוד שלי מבוססת על מאות שעות מחקר ולימוד מהמשקיעים המצליחים ביותר בעולם, שמתרכזים בקניית עסקים איכותיים, קנייה במחיר טוב, והסתכלות ארוכת טווח מבלי לגעת מעניין אתכם, תבקרו בלינקים למטה בתיאור, או תשלחו הודעה דרך אתר האינטרנט, או דרך האינסטגרם. טוב, וכמובן אני מזכיר לכם חברים, שכל מה שתשמעו כאן היום זה לא ייעוץ השקעות, לא דחיפה לפעולה, או משהו בסגנון הזה. בואו נעיף מבט על השווקים אחרי הנפילות האחרונות. ה-SNP בעצם נופל בצורה די חדה, אבל בסך הכל מוחק משהו כמו 9% מהשיא השנתי שלו, ועדיין רושם מגמת עלייה יפה. בתוך uh, השנה, אנחנו כרגע בתחילת אוגוסט, זאת אומרת שבעה חודשים מאחורינו, ה-SNP בעלייה של כ-9.5 אחוזים, שתכל'ס זה לא רע, בשנה ממוצעת, אנחנו יודעים שה-SNP עושה פחות או יותר את זה, אז יכול להיות שהדברים מראש התחממו טיפה יותר מדי, וזה היה מתבקש מה שנקרא, כן? Uh, זה לא אומר שהיינו יכולים לתזמן את זה ולהימנע מהכאב שאנחנו רואים פה, אבל זה חלק מהמשחק. הנסדק מתקן בצורה לא פחות אלימה ומהשיא שלו הוא מאבד בואו נראה כמה, 13%. דרך אגב מי שמחפש את ההזדמנויות ולא יודע לנתח את המניות באופן ספציפי זה פחות מעניין אותו, פחות יש לו זמן לזה, אז את המדדים החזקים והרחבים האלה אני באופן אישי הייתי מעדיף לקנות בימים כמו שראינו אתמול. אני גם יודע, הרבה, הרבה מכם דיברתם איתי, וההודעה שחזרה על עצמה הרבה מאוד פעמים זה כמה חבל שאין לי יותר מזומן כדי לפעול, ואני מבין, ואני אפילו מבסוט שדבר כזה קורה. זאת אומרת, הבעיה הזאת עם המזומן זה משהו שהוא מאוד מאוד כואב, אז תמיד תדאגו שיהיה לכם איזושהי תחמושת בצד. זה תמיד יכול להיות נחמד. ה-SMH, שזה מדד הצ'יפים, נחתך בצורה יותר חדה, הוא גם עלה בצורה יותר חזקה, זה מתבק... מתבקש שהוא ירד בצורה יותר חזקה. 24% מה תזמון לא רע שלי בקטע הזה, אבל שוב, זה לא עניין של תזמון, אלא באמת עניין של חשבתי שזה כבר מיצה את עצמו, היו שם באמת עליות מאוד מאוד יפות. והמחיר חוזר אחורה חזק, לא בטוח שזה עדיין זול בגלל הנטייה המאוד מאוד כבדה ל -INVIDIA. ואני עוד לא חקרתי את זה מספיק לעומק, אבל אולי תכתבו לי אתם מה דעתכם. המשבר של אינטל יכול להיות שייצור איזושהי תגובת שרשרת בתוך... הרי הם עובדים עם הרבה מאוד חברות אחרות, יכול להיות פה איזשהו מצב שבגלל ששם יש החלשות בביקושים, אז זה גם ישפיע קצת על חברות אחרות. אני עוד רוצה לעבור על החומר הזה, אבל נראה. בגלל זה אני לא ממהר לחזור לשבבים עדיין. אמזון אולי המניה המתבקשת ביותר. אני גם יודע שחלקכם חיזקתם אותה אתמול בדיפ, ב-150-160 דולר. לא ייעוץ השקעות כמובן, אבל בעיניי זו החלטה נכונה. תחשבו שהמחיר של אמזון חוזר לרמות שראינו בערך בסוף ינואר, תחילת פברואר, כשהדוחות האחרונים של אמזון מראים שיפור ביחס לרבעון שהיה אז. חברה, אתם בעצם קונים חברה במצב הרבה הרבה יותר טוב, במחיר הרבה יותר נמוך, נטו על ה... מתנה שמר שוק נותן לכם, נכון? אנחנו מכירים את התיאוריה של מר שוק, לפעמים הוא יותר מדי אופטימי, הכל עולה, לפעמים יש יום כזה ש... אבל מי שיודע לשחק על הימים האלה, אני חושב שעשה החלטה מאוד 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 יפה עם אמזון, במיוחד אם הוא הצליח ב-150 לתפוס. לי זה כמובן קצת פחות נעים בטווח הקצר, כי זה חלק מאוד גדול בתיק שלי, אבל לא מודאג, לא מודאג בכלל. עוד מניה שנראית מעניינת, לא נפגע יותר מדי אתמול למען האמת, 475 דולר מתה, היא כבר הגיעה למחירים שהם באזור ה-500 דולר, אחרי התוצאות החזקות שהיו להם בשבוע שעבר, אבל הנפילות בשוק לא פסחו עליהם. לפי דעתי במחיר הזה היא גם מעניינת, שוב, מדובר על מכפיל רווח, כמו שאנחנו יכולים לראות פה, של 24. למטה יש מנועי צמיחה, למרות שלחלקכם אולי קצת קשה לתפוס את זה בגלל הגודל שלה, אבל יש לה מנועי צמיחה, היא גם שחקנית מאוד רצינית בתחום הבינה המלאכותית. ברגע שיש לך כל כך הרבה מוצרים מוצלחים שהם כאילו סוג של העתקות אם אנחנו רושים על זה, אבל זה מוצלח ומשתפר. היום האינסטגרם זה פשוט כלי שאני לא רואה את העולם ממשיך בלעדיו, עם יתרון באמת מאוד מאוד יפה. האמת, גם לא קרסו בצורה יותר מדי דרמטית, אבל מי שחושב על לקנות, עכשיו אני חושב שזה זמן גם כן לא רע. זאת אומרת, זה המניות שהן ה-obvious, המדדים הגדולים, אמזון, מטה, שם אני חושב שיותר, איך נקרא לזה, יציב להתחיל את התיק. וכל מי שמחפש ריוויאן וניו וסופאי וכל השמות המפוקפקים האלה, שישאיר את זה לאחוזונים קטנים, שאם זה מתפרק לו, שלא לא יפשוט רגל, שלא ייפלט לנו מהשוק בטעות. גוגל ב-160 דולר, רק לא מזמן ראינו אותם ב-190, מכפיל רווח, אנחנו רואים פה 23, אפילו יש דיווידנד קטן, לא מי יודע מה משמעותי, אבל בסדר. שוב, לא קרה משהו בעסק שיותר מדי מטריד, התלבשו על הנפילות הכלליות, אז זה מאוד מאוד מעניין. לגבי אינווידיה, דיברנו עליה בתחילת שבוע, אני לא בטוח שעכשיו היא זולה, נכון שהיא איבדה איזה 20%. אחוז, את היום היא פתחה בצורה מאוד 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 חדה למטה, וזה מה שאתם צריכים לצפות שיקרה עם חברה שטסה כל כך הרבה במשך השנה, היא עדיין רושמת יותר מהכפלה year to date, אז כשהדברים ילכו למטה, זה גם ילך למטה בצורה יותר קיצונית, אין מה לעשות. לגבי אינווידיה, אנחנו עדיין מדברים על מכפיל בהכרח זול, כאילו, 60 זה תלוי, אי אפשר להגיד ישר שזה יקר, אבל בגלל שהחברה היא גם כל כך גדולה והרווחים שלה זינקו בצורה כל כך מהירה, הסברתי לכם את זה כבר הרבה מאוד פעמים, אה, לא בטוח שהייתי רץ על זה. אה, אולי החגיגה שם נגמרה, אני מקווה בשביל החבר'ה שיושבים שם חזק שלא, אבל אולי. אה, יש לנו גם את שופיפיי שמגיעה למחירים שכבר אה, מתחיל להיות קשה להתעלם מהם, מחיר 52 דולר למניה, אני אהיה פה טיפה יותר גרידי. ואני אכנס רק ב... בוא נגיד אם תהיה עוד איזושהי שחיטה, משהו שממנו כבר באמת יהיה לי מאוד מאוד קשה להפסיד. עדיין החברה שווה כמעט 72 מיליארד דולר, לכן אני לא ממהר. אבל מעניין, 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 שופיפיי מאבדת 29% מתחילת השנה. Uh, ואם אנחנו מסתכלים על מפת הדיווחים, נקרא לזה ככה, היום אנחנו ביום שלישי, אז ממש בקרוב אובר, צלזי, יוספו בו, קטרפילר ואלה בגדול השמות המוכרים ידווחו. Uh, המחירים שם יזוזו בצורה יחסית חדה בהתאם לתוצאות. ובהמשך uh, השבוע, גם היום בערב יש לנו שמות מעניינים כמו ווין uh, ריזורטס, כמו Airbnb, ריוויאן, ששאלו אותי עליה לא מזמן, מח... למחרת יש לנו את דיסני, את שופיפיי שכנראה יקבלו סיקור, ובהמשך את אלף, את אלה אילילי. Uh, בקיצור, שמות מעניינים, שבוע זה לא פחות מעניין ממה שראינו בשבוע שעבר. Uh, דיווח מעניין אתמול הגיע מחברת uh, פלנטיר. Uh, פלנטיר עם uh, מקים בצורה משולשת, נקרא לזה ככה, שזה משהו שמאוד מאוד יפה לראות בעיקר בתקופה הזאת. שימו לב שהמניה אתמול פתחה בצורה uh, מאוד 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 אדומה. הגיע כבר לאזור ה-21 דולר, שזה נפילה של בערך 13-14 בתוך היום. זאת אומרת, uh, זה גם כן די מתבקש. ומסיימת את היום, אחרי הדיווח החזק שלה, היא תסיים על 26-27 עם איך שאני רואה את זה עכשיו. לכן, אסור לפעול מתוך פאניקה בתוך היום, אלא שוב לחזור ללמה אני קניתי את העסקה. האם חקרתי? האם אני מרגיש בנוח עם המודל הזה? והכי חשוב, האם אני מרגיש בנוח עם המחיר הזה? כי כמו שאתם הבנתם כבר, להיות צודק רק לגבי העסק, זה לא מספיק. אז פלנטיר בעצם מקים בשלוש חזיות. אחד, זה... אה, ברווח למניה. מקים את תחזיות האנליסטים, מכים uh, בהכנסות, הם בעצם מכניסים 25.7 מיליון דולר יותר ממה שהאנליסטים ציפו, וצומחים ב-27 אחוזים חברים, משנה לשנה, שזה מאוד מאוד יפה. בנוסף, הם סגרו 27 דילים של למעלה מ-10 מיליון דולר, כלומר, זה, זה באמת מטורף. עכשיו, קצת אני מכיר את הדברים האלה, בקטנה אפשר להכיר את זה יותר, זו חברה שלא כל כך פשוט לחקור אותה, אבל הם עובדים עם חברות ביטוח, הם עובדים עם חברות שמתעסקות בחקר החיים, או כל מיני מדעים מסובכים, הם מתעסקים בבתי חולים, הם מתעסקים עם חברות קמעונאיות מאוד גדולות, ובעצם מאפשרים לקחת את הבינה המלאכותית, להטמיע בתוך הארגון, לקבל תובנות, ובאמצעות התובנות האלה לחסוך כספים, או לגלות הזדמנויות חדשות. אבל בסופו של דבר, העסק פה הוא קצת מטריד אותי, כי אתה צריך להשקיע הרבה מיליונים כדי לקבל את המערכת, והמערכת הזאת צריכה, ה-AIP הזה, שהוא מה שאלכס קרפ, המנכ"ל הכי אופטימי לגביו, אז אתה uh, צריך לקבל return on investment חיובי, אז יש פה משימה לא פשוטה עבור החבר'ה של פלנטיר, אבל בינתיים, לפי כל מה שאנחנו רואים, הביקושים חזקים, רוצים לעבוד איתם, הם עושים עבודה שיווקית מאוד מאוד יפה. ובגזרה השלישית שהם מכים, זה גזרת התחזיות העתידיות, שזה מה שאולי הכי חשוב, אז הם מעלים את התחזית, בין אם זה לרבעון הקרוב של 2024, שיגיע לנו רק באזור אוקטובר, אם אני לא טועה. והם מקים גם את התחזיות לגבי השנה כולה. אז ההכנסות שלהם בסוף השנה, נכון למה שאנחנו יודעים עכשיו, ינועו בין 2.7 ל-2.75, בין 274 ל-275 מכירות לעומת 2.7, זאת אומרת, הם מעלים בקצת את התחזיות לפי המידע האחרון שקיבלנו. בנוסף, יש לחברה הזאת גם מאזן מעולה, 512 מיליון דולר מזומן, 3.4 מיליון דולר בהשקעות קצרות טווח. בסך הכל נכסים בטווח קצר 4.7 מיליון דולר, התחייבויות של 806 בטווח הקצר, בסך הכל, מאזן שלהם מאוד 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 טוב, הרווחיות שלהם מתחילה להשתפר. בקיצור, ברכות למשקי פלנטיר, למרות שבתכלס לא התקדמתם יותר מדי, מי שנכנס בחודשים האחרונים, המנייה, בואו נסתכל עליה מהזווית הזאת, מבחינת ביצועים. אם אנחנו מסתכלים, אז בתכלס, רק מי שנכנס שם, שזה היה מאוד קשה להיכנס, כשהם היו באיזשהו סוג של שפל, כי היא הונפקה, אתם יכולים לראות את זה פה, הייתה הרבה, היה הרבה התלהבות, המניה התרסקה באחוזים מאוד מאוד יפים, מי שנכנס פה במחירים של 7, 8, 9, 10 דולר, עשה עסקה מאוד מאוד יפה, אבל בחודשים האחרונים אנחנו די מקפצים לנו, כן? ולמה המצב הזה הוא ככה? בעיקר בגלל התמחור, אם אנחנו מסתכלים רגע לא על הגרפים שבעיניי לא נותנים לנו הרבה. אנחנו רואים חברה ששווה 53 מיליארד דולר, חברה שמוכרת ב-2.5 מיליארד דולר. זאת אומרת, יש פה פער גדול בין כמה החברה שווה לכמה היא מוכרת בשנה. הפער הזה עומד על 21, זה בעצם היחס שנקרא מכפיל הכנסות. אז זה יחס שהוא די גבוה אם אנחנו נסתכל על ממוצע של חברות יותר בוגרות. אז אנחנו יכולים לראות שהמספר הזה יכול לנוע בין 5 ל-10, תלוי גם כמה החברה רווחית, כמה החברה צומחת, פה הוא עומד על 20, החברה שווה פי 20 ממה שהיא מוכרת. כלומר, הרבה מאוד ציפיות אופטימיות כבר מגולמות במחיר. זאת אומרת, פלנטיר צריכה לשבור את המספרים בצורה הרבה יותר חזקה. על מנת להביא את הערך לבעלי המניות שהם מצפים, יש אנשים שנכנסים לפלנטיר ושומעים בינה מלאכותית ואלכס קארפ שהוא מאוד כריזמטי וכזה, הם מצפים לצורות שישנו להם את החיים. ואז אני נתקל בתכנים שאני מקווה שאתם מבינים אותם, ואם לא, אז אני בדיוק, זה, זה מה שאני מנסה לעשות פה בערוץ ובקורסים, זה לעזור לכם איך להבין את השפה הזאת של השקעות ערך. יש פה עמוד יוטיוב שעושה את הניתוח, ולמעשה מה שהוא עושה, בואו ניתן לו רגע. AI ticker chat this <laughs> is <laughs> the predict feature. you can see that you know you're talking about around a dollar a share in earnings potentially in a bull case, assuming thirty percent annualized growth, that's faster growth than they're currently delivering, thirty percent profit margin significantly higher than where they are today. 40 times and multiple, I usually don't give super rich multiples, and you're talking about a stock price that's not, you know, multiples higher from here, you're talking about, you know, a little under 40 per share. טוב, אני לא אחפור עם זה יותר מדי, כי אני יודע שלא הרבה אוהבים את זה, אבל בגדול מה שהוא עשה הוא בנה כמה תחזיות, ועם חברה כזאת אולי באמת עדיף לעבוד על כמה תחזיות כדי לראות מה פחות או יותר אני יכול לצפות. עכשיו בעצם מה שהוא עושה, לא בטוח שהוא צודק, אבל הוא בעצם לוקח תחזיות שהן אפילו גבוהות ממה שוול סטריט מצפים עכשיו. הוא מותח את הקצב צמיחה העתידי לרמות שכרגע גם מה שמצפים הוא לקח כמה נקודות מעל זה, כלומר לחברה יהיה תיאורטית יותר קשה לעמוד ביעדים האלה. לפי המספרים פה למי שמתקשה לראות הוא מגיע ל-8.2 מיליארד דולר הכנסות ב-2028. עכשיו הוא אומר, אוקיי, נגיד שזה ריאלי, נגיד שאנחנו גם נותנים להם מרווח רווח מאוד גבוה של 30 אחוזים, עוד כמה התאמות ומכפיל. של 40. 40 זה, בוא נגיד, אם ה-SNP נסחר כל הזמן בין 20 ל-25, כמו שאנחנו מכירים, אז 40 זה פרמיה מאוד גבוהה, ואנחנו עוד מריצים את זה כמה שנים טובות קדימה לעתיד. עם כל זה אנחנו כן נרוויח, אבל אנחנו נרוויח בערך 50-60 אחוז מהמחיר שאנחנו קונים היום. ואנחנו בעצם נמצאים במצב שאני באופן אישי לא אוהב, אנחנו מצפים מהחברה להרבה, כדי שאנחנו נקבל תוצאה יחסית בינונית. 50 אחוז זה אחלה, אבל... כשהחברה צומחת בקצבים שאנחנו מצפים, אז יהיה לך מאוד, מאוד מאוד קשה לעמוד בזה. אז אם כבר היא מצליחה לעשות את זה, אז הייתי מצפה לעשות פי שתיים, פי שלוש על הכסף, לא 50 אחוז מה שיכולה לתת לי השקעה במקום הרבה הרבה יותר סולידי. אז זה בעצם המשחק שהוא משחק. ומנגד אפשר גם להריץ תחזיות לגבי מה קורה אם הם יצמחו בקצבים יותר נמוכים ולקבל כבר מצב שאו מרוויחים ממש מעט או שאפילו כבר אפשר למצוא את עצמנו בהפסד. עם המניות האלה כמו פלנטיר הדברים הם מאוד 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 קשים לניבוי אז אני לא רוצה לצאת פה בהכרזות של זה הולך ליפול, זה הולך להתרסק, נראה שהעסק עושה טוב, מי שמוביל אותו הוא בן אדם טוב שהוא בעד ישראל שזה מאוד מאוד חשוב. וברכות למשקיעים שכן הצליחו להרוויח. אני פשוט, בתור מישהו שמסתכל על הדברים, גם התמונה של המודל העסקי לא יושבת לי עד הסוף. אני חושב שלרוב המשקיעים זה לא יושב עד הסוף, כי קשה באמת להבין מה היכולות שלהם, איך הם עוזרים לארגון. יכולים לספר לנו סיפורים, אבל אנחנו לא באמת עובדים בדברים האלה, לפחות רובנו. מבחינת תמחור, המכפילים מצביעים לי על כך שהרבה מאוד דברים טובים מגולמים במחיר. והרבה פעמים כבר יצא לי לאכול אותה עם מצבים דומים, אפילו קראוד סטרייק, שזו חברה מעולה, אנחנו רואים החברה הייתה מתומחרת בצורה יחסית יקרה, אמרתי אני אחרוג פה ממנהגי כי באמת מדובר פה בסיפור צמיחה יוצא דופן שאני קצת יותר מאמין בו מפלנטיר, שמתי שם כסף. מאוד, מאוד קטן, ככה שהנפילות האחרונות לא מאוד משפיעות עליי, אבל גם אנחנו רואים אירוע, אמנם האירוע שם באמת גדול, אבל האירוע הזה הספיק כדי פתאום למחוק שם 35% מההשקעה. אם היה לי שם הרבה מאוד כסף, זה לא נעים, כי לא בטוח שזה יחזור לעצמו מחר בבוקר. אז המשחק הזה של מה אני קונה, הוא מאוד מאוד חשוב, להתחבר לסיפור של מה אנחנו קונים, לבדוק שהחברה צומחת, לבדוק שיש לה הנהלה מעולה, שנראה שפה הסיפור הוא בהחלט כזה. מצד שני, גם להבין כמה אני משלם, זה כבר טיפה יותר מורכב, צריך להכיר את החומר. וזהו, אם אתם מחפשים לפתוח חשבון השקעות, אני עובד כרגע עם אקסלנס, בהמשך יצטרף עוד בית השקעות שאני הולך לעבוד איתו ככל הנראה. אז אם בא לכם להירשם, לפתוח חשבון, לנצל את התקופה הזאת, צ'יק צ'אק, לפתוח את החשבון, להפקיד כספים, להתחיל אולי קצת עם מדדים, דברים פסיביים, עם החברות הגדולות, דברים שאתם יכולים לישון איתם טוב בלילה. עם החודשים להתקדם, ללמוד ואולי גם לגוון למקומות טיפה יותר מעניינים, אז יש לכם את הלינקים הרלוונטיים להצטרפות. באקסלנס ספציפית אפשר לפתוח תיק החל מ-20,000 שקלים. אם יש לכם שאלות, אתם צריכים עזרה, לקבל עוד מידע, עמלות, עניינים, פשוט תפנו אליי בפרטי ואני אכוון אתכם איך שצריך, ואפילו תקבלו שיעור במתנה ממני על המערכת, אז בכיף. תודה רבה שצפיתם, אנחנו ניפגש בהמשך השבוע, אוהב אתכם המון, להתראות.